בפרשת השבוע, פרשת יתרו, מסופר וישמע יתרו. אז רש"י אומר, מה שמועה שמה הוא בא? קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. אז שואלים חסידים, מתוך כל הניסים, דווקא קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. מלחמת עמלק זה לא היה כזה איי, זה לא היה כזה נעים. אז אומרים דבר כזה. מה השמועה שחסיד שומע? שלוקח את הרגליים ואומר, אני נוסע לרבי. זה היה אצל יתרו. יתרו שמע שמועה והוא החליט לעזוב את הכל, לנסוע לרבי, למשה רבינו. אז כשחסיד שומע שיכולה להיות קריאת ים סוף ואחרי מלחמת עמלק, הוא מבין שחייבים לנסוע לרבי. למה? אחרי נס כזה גדול, אחרי התגלות אלוקית כזו מופלאה, עדיין עמלק יכול לבוא ולהצליח לקרר אותי? צריכים לנסוע לרבי. רק פה יתרו. זה העניין. כשמלחמת עמלק זה מראה שאפילו הרקיע והים יכולים להיבקע ולהיקרע לגזרים, ואתה עדיין יכול לפקפק ויש לך מלא תירוצים וצריך לנסוע לרבי.